טוב חברים, בגלל שאני רוצה לנסות כזה משהו של משחקי הדמיון ולא מצאתי את הפילטר, אני פשוט כאילו אעשה עם מיכל מצוב. נגיד, כאילו היא אומרת מי רוצה להרוג אותי, אז אני פשוט עוצרת באיזשהו דמות וזה מה שיוצא לי. אז כן, יאללה בוא נתחיל. טוב בוא נתחיל, מי היה החבר הכי טוב שלי? הוא? לא, אני לא אוהבת אותו, אבל למה? טוב, הוא החבר שטוב שלי, מה לעשות? אוקיי, מיכל יצא אותו. טוב, אבל מי היה לי קראש? אוי אבוי לי. אוי, לא. אוקיי, בוא נמשיך. טוב, מי האויב שלי? מה? אבל אתה החבר הכי טוב שלי. רגע, מה? אבל הוא גם האויב שלי וגם החבר הכי טוב שלי? מה? זה לא הגיוני מה שקורה פה. במיוחד לא זה שיש לי קראש על הסבאלי. מי כאילו שנא אותי בהתחלה, אבל בסוף, לקראת הסוף הוא אהב אותי. אבל הוא רע. אוי, לא. אבל הוא רע מי שיצא לי. טוב, לפחות בהתחלה הוא לא אהב אותי. טוב, מי ינסה להרוג אותי? היא. טוב, האמת היא, אני לא כזה אוהבת אותה, אני לא כזה מופתעת, האמת היא, אבל היא חמודה. אוקיי, מי היה משתף איתי פעולה? הוא רגע, מה? אבל הוא לא... אנשים, מה קורה פה? מה קורה פה? מי היה מציע לי לצאת איתו לדייט? הוא רע, הוא מציע לי ללכת איתו לדייט. טוב, רק שתדע, אני לא מסכימה, כי אתה רע. אוקיי, מי היה מרחל עליי מאחורי הגב? הוא הקראש שלי. הקראש שלי היה מרחל, ביי, אני סיימתי את זה פה, ביי.